בוקר טוב, טוב, מה הולך לפתוח לנו את היום? אז ככה, מה שמניע את השווקים, מה חשבתם שאני לא אציב וידאו מפה מדיסני? מה שמניע, יורו דולר כמעט הגיע לאחד לאחד. למי שלא מבין אם היורו והדולר שווים את אותו סכום, זה אומר שכל חברה שמוכרת מעבר למחוץ לארצות הברית, מקבל פחות כסף וישפיע על עונת הברית. זה דבר ראשון, דבר שני, שלנו מחר, CPI, תהיו מוכנים. הבנקים מתחילים לדווח בחמישי ושישי, וביידן בדרך לערב הסעודית, מקאו עדיין סגורה, סין בכלל משפיעה על הבורסה, בגלל שהכל סגור, הסגרים ממשיכים, האומיקרון, כן. גאפ, מפטרת את המנכ"לית, כמו שראיתם בבוקר, המניה שלו מושפעת מזה, אבל גו אי-וי, המניה שמושפעת הכי חזק הבוקר, חותמת על הסכם עם וולמרט, המניה עולה ב-63%, הטיקר זה G-O-E-V, עולה ב-63%, יש עליה אחוז שורט מאוד גבוה, מעל 20%, מה שאומר שיכול להיות שהיא תרוץ הרבה יותר, יהיו מאוד זהירים. פלטון, טיקר P-T-O-N, גם היא נחלשת הבוקר, נחלשה אתמול ב-12%, היא מוציאה את כל בניית האופניים של החוצה לאוטסורס, מה שאומר שיש שם חולשה קשה. ופפסיקו שדיווחה הבוקר, לא פספסה, להפך, העלתה את הציפיות גם להמשך השנה, לא יודע מי עושה את זה את התקופה הזאת, אבל עשתה את זה. וכן, P-E-P זה הטיקר עולה, ונראה שהבורסה עוד לא החליטה מה היא רוצה לעשות היום, תהיו מאוד מאוד זהירים, יש סיכוי? לשינויים קיצוניים במהלך היום, הוויקס שפתח גט בפרימרקט כבר סגר אותו, וביטקוין שלא עושה לנו חיים קלים, מתחת ל-20,000. אז אני מיכה מאמריקה, פרגנו בלייק, פרגנו בסאבסקרייב, כל המניות האלה הולכות לרוץ, תהיו מוכנים, ממש עוד כמה דקות פתיחת מסחר, שיהיה לכולם מסחר מענה, ונתראה בסרטון של מחר בבוקר. יאללה ביי.